הכנסת מאשרת הערב את מינויו של אריה דרעי לתפקיד שר הפנים, 22 שנים אחרי שעזב את התפקיד בגלל פרשת השוחד שבה הוא הורשע והלך עליה לכלא אחריה. 54 חברי כנסת תמכו במינוי, 43 התנגדות, ובהם גם יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד. לא על אריה דרעי אני רוצה לדבר פה, לא מדובר בנושא אישי, הייתי נושא את אותו נאום אם המינוי היה עכשיו של אולמרט או של הירשזון או של קצב, גם עליהם הייתי אומר שהם לא יוכלו לחזור לתפקידם אם הורשעו בעבירה שאין עימה קלון. עמית סגל, כתבנו הפוליטי, כך נשמע היום לפיד, הצמד הזה לפיד דרעי. בעבר לפיד נשמע קצת אחרת. כן, השר לשעבר לפיד, יושב ראש יש עתיד, אמר היום שאי אפשר להתחבא מאחורי שיקולים משפטיים, יש גם עניינים מוסריים, וכמו שהוא ציטט כאן, הוא אמר שהוא מתנגד למינוי של כל אדם שהורשע בעבירה שיש עימה קלון. שים לב לדברים שהוא אמר לפני חודשיים בלבד, במסגרת מסע הפיוס הנרחב שהוא מנהל עם החרדים, ראיון לאתר בחדרי חרדים, הם שואלים והוא משיב. אתה יזמת חוק, זה נפל, איש ציבור, פוליטיקאי, ראש עיר שיש לו קלון, לא יוכל לכהן בממשלה, כח"כ בממשלה. האם השר דרעי, בממשלתך, אתה תמנה אותו כשר? חוקים, תראה, אני הסברתי את זה אז, סוג הדברים שהסברתי ולא הקשיבו. החוק לא כולל את דרעי. לא, אני שואל, במידה ו... אין שום בעיה. אין שום בעיה. אריה דרעי יכהן בממשלה וברשותך? כן, אין שום בעיה. אם נגיע להסכם קואליציוני, ובאופן כללי אין לי שום בעיה לשבת עם חרדים בממשלה. והחוקים במדינת ישראל הם לא רטרואקטיביים. אין חוקים אחורה, יש רק חוקים קדימה. נגיד כשיש, הצבענו השבוע בכנסת ונפלה הצבעה על 2 קדנציות לראש הממשלה, זה לא 2 קדנציות שכבר היו, זה אלו שיהיו. אז החוק לא כלל את אריה דרעי מעולם. טוב, ביש עתיד אומרים בתגובה שהרעיון הזה ניתן עוד לפני שבכלל מישהו חשב שדרעי יהיה שר הפנים. רק נוסיף עוד דבר אחד בהקשר הזה. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה, שי ניצן, כך מפרסם הערב אתר הארץ, טוען שאין אפשרות משפטית להכשיר את המינוי של דרעי לשר הפנים. חומר מאוד מעניין, כמובן שוויינשטיין ניתן אחרת. בג"ץ מסתמן כמוקד מעניין אחרי אישור הכנסת הערב. אז זה עוד לא חתום וסגור סופית. אמת. עמית, תודה.